שנייה, שנייה, בבקשה. קודם כל תני לי לראות. אוקיי, סבבה. טוב, יפה, את רוצה לחכות 2 דקות? מה? אפשר, כי יאללה, באמת הבנתי. מיד... יופ. בסדר. יופי, אז בוקר טוב או צהריים טובים לכל הנשים היקרות, שלום לברכה ולדבורה ולרוני, ואת כל השאר אני לא רואה, ואני שלום. מישהי מוכנה לפתוח את המצלמה ולהגיד שלום, אנחנו מתחילות היום קורס חדש, קורס של מצוות מיוחדות, ואני עוד רגע אגיד על זה כמה מילים. קודם כל, קוראים לי יעל יצחקי, אני גרה בנוף איילון, אני אימא ל8 ילדים, שיהיו נשואות, לא נשואות, בריאים. לא נשואות, מה? שיהיו בריאים. שיהיו בריאים, באמת שיהיו בריאים, אנחנו כולנו, כל עם ישראל מתפללים לשלומם, ממש מתאמנים להיכנס לעזה, ואנחנו, הלב שלנו, הבטן שלנו מתהפכת, ואנחנו מתפללים יחד עם כל עם ישראל, שהקדוש ברוך הוא יבשר לנו בשורות טובות, ישועות ונחמות. שלום לאסתר, שלא ראיתי קודם, יעל, אבל אני רק רציתי להגיד לך תודה, זו אושרה. אני יודעת שדיברנו, זה זמנים לא קלים עם נכדים והכול ומגויסים, אז אני ממש מודה לך שאת כאן לרומם אותנו. לא קל לסדר את המחשבות, דיברנו על זה, אבל זה מה שאנחנו צריכים לעשות, לרומם את עם ישראל, לרומם את כולם. אז תודה רבה לך, באמת. יופי, אז אנחנו, באמת, אני הכנתי, רציתי לדבר על ההקדמה של הקורס, מצוות מיוחדות, ולהסביר, אבל החלטתי שאנחנו ישר נקפוץ למצווה הראשונה, כי המצווה שבחרתי היום היא מצווה מאוד מאוד אקטואלית, שנקראת מעניין. לא לפחד במלחמה. שמעתם פעם על מצווה כזאת? יש איסור דאורייתא שאסור לפחד במלחמה. וחשבתי שאין מתאים מלבחור את המצווה הזאת מכל המצוות המיוחדות שאנחנו הולכות לדבר. אני כן אגיד שאנחנו יודעות שכמובן יש 613 מצוות, מצוות מדאורייתא, ויש מחלוקת בין הפרשנים מהם בדיוק 613 המצוות. זאת אומרת, אם אני הייתי עושה עכשיו איזשהו תרגיל והייתי נותנת לכם תנ״ך, תורה, 5 חומשי תורה, והייתי אומרת לכם, בואו עכשיו תעברו מבראשית את כל הפרשיות ותכתבו לי את כל המצוות. אז ברור לי שכל אחת הייתה מגיעה קודם כל למספר שונה של מצוות, וגם מצוות שונות. כי לפעמים אנחנו יכולים לראות את זה כמצווה, לפעמים אנחנו יכולים לראות את זה כברכה, אנחנו יכולים לראות את זה כהמלצה. מה נחשב חלק מה-613 מצוות ומה בחוץ? יש לנו מחלוקות מאוד מאוד גדולות, אנחנו יודעים שהיו לנו הרבה מוני מצוות, תלמידי חכמים עצומים, רבי משה מקוצי, אסמג ואסמה, ורבי אהרון מברצלונה, בעל ספר החינוך, והרמב״ם, והרמב״ן שהשיג עליו אחר כך, הרבה מאוד תלמידי חכמים גדולים, שניסו לספור את המצוות, וכל אחד יש לו שיטה אחרת, בעל הלכות גדולות כמובן, לא הזכרתי, כל אחד יש לו שיטה אחרת איך הוא סופר את המצוות. איך סופרים את זה? אז אולי אנחנו נדבר על זה אחרי המלחמה, והיום אני רוצה לפתוח במצווה הראשונה שלנו היום, האמת שזה לא לפי הסדר שתכננתי, אבל אנחנו כולנו גמישים היום, צריכים לגלות גמישות, ורציתי מאוד ללמד מצווה רלוונטית. אז הנה, תסתכלו איתי, אני מקווה שאתם רואות, אני קצת אגדיל את זה. יופי, קראתי לזה פרשת משוח מלחמה. בחומש דברים, פרק כ', כתוב ככה: כי תצא למלחמה על אויביך, וראית סוס ורכב, עם רב ממך, לא תירא מהם. כן, אתה הולך לצאת על המלחמה. למלחמה, ואתה רואה את האויבים שלך, וראית את הסוסים שלהם, וראית את הרכבים שלהם, וראית את הנשקים שלהם, וראית את כל כלי המלחמה שלהם, כל המערך שלהם, ואתה רואה שהמערך שלהם רב ממך. יש להם יותר, יש להם עדיפות, כי הם מכירים את השטח, הם התכוננו יותר, הם משוכללים יותר, לא משנה למה. אומרת התורה, לא תירא מהם. אסור לך לפחד, כי השם אלוקיך עמך,
המהלכה מארץ מצרים. אתה צריך לדעת שאתה לא לבד. מה זה אתה פוחד? אתה פוחד כי אתה חושב שאתה לבד. כי אתה מסתכל רק על כלי הנשק שלך, ואתה לא יודע שיש עוד כלי נשק אחד מאוד מאוד גדול שמצטרף איתכם למלחמה. אתה לא לבד. כי השם אלוקיך עמך. והיה כקרבכם אל המלחמה. כשאתם ממש ממש עומדים לצאת אל הקרב, אתם עומדים בשטחי הכינוס ומשפצרים את כל הכלים שלכם למלחמה ומתכוננים ועומדים לפני היציאה לקרב, וניגש הכהן ודיבר אל העם. מי זה הכהן? הכהן הוא כהן משוח מלחמה, ככה הוא נקרא. הוא לבוש בשמונת הבגדים של הכהן הגדול, נמשך בשמן המשחה, והוא יוצא עם ארון השם. צריך לדעת שמה שכתוב פה, כי השם אלוקיך עמך, זה לא סתם איזושהי פרפרזה, אלא באמת, עם ישראל יוצא עם ארון הברית למלחמה. ויש כאלה שאומרים שהיו שתי ארונות, ארון אחד בתוך מחנה בני ישראל, בעם ישראל, או בקודש הקודשים, או במשכן, תלוי באיזה תקופה, ויש ארון נוסף, ארון שיוצא למלחמות עם בני ישראל. ומה יש בארון הזה? בארון הזה יש את שברי הלוחות של שני לוחות הברית, כן? השברים של הלוחות נמצאים בתוך הארון הזה, ואיתם, עם הארון הזה, הם יוצאים אל המלחמה. ואמר להם הכהן משוח המלחמה, עם שמונת הבגדים שלו, הוא הדובר אל כל היוצאים לקרב, ואמר עליהם, שמע ישראל, אתם קרבים היום למלחמה על אויביכם, אל ירח לבבכם, אל תראו ואל תחפזו ואל תרצו מפניהם. תראו כמה ביטויים של לא לפחד, אל ירח לבבכם, ביטוי ראשון, אל תראו, אל תחפזו, אל תרצו מפניהם, כן, ארבעה ביטויים שונים, כי השם אלוקיכם ההולך עמכם להילחם לכם עם אויביכם להושיע אתכם. אתם חייבים להבין שקדוש ברוך הוא נמצא עמכם בשדה הקרב. ואחר כך בפסוק ה', ודיברו השוטרים על העם לאמור. שימו לב, קודם כל דיבר הכהן, עכשיו מדברים השוטרים, והם אומרים ככה, מי האיש אשר בנה בית ולא חנכו, ילך וישוב לביתו, פן ימות במלחמה, ואיש אחר יחנכם. כן? מי שבונה בית ולא עשה עוד חנוכת הבית, ועוד לא שמח בבית הזה, ונהנה מהבית הזה, הוא לא ילך למלחמה. לא ייתכן שהוא ימות בקרבות, ומישהו אחר יחנוך את הבית הזה. זה בלתי אפשרי לקבל את הדבר הזה. ולכן הוא לא ילך למלחמה. ועוד מעט נסביר מה זה בדיוק לא ילך למלחמה. ומי האיש, פסוק ו', אשר נטע כרם ולא חיללו, כן, אנחנו יודעים שכרם אחרי בשלוש שנים הראשונות הוא עורלה, בשנה הרביעית צריך להעלות את ענבים לבית המקדש ולחלל אותם ואפשר לאכול מהם, ומי שלא נהנה עוד מהפירות שלו ולא יכל ליהנות מהענבים האלה, ילך וישוב לביתו, פן ימות במלחמה ואיש אחר יחללנו. פסוק זין, ומי האיש אשר הרס אישה ולא לקחה, ילך וישוב לביתו, פן ימות במלחמה ואיש אחר יקחנה. אתמול אני צפיתי, אמנם האירוסין שמופיעים פה, זה לא אירוסין שלנו היום, שאנחנו רואים engaged, מה שנקרא, זה לא אירוסין כאלה, אלא זה חלק משלבי הנישואים. פעם היו מחלקים את הנישואים לשתיים, היו עושים קידושין, מה שאנחנו אומרים, הרי את מקודשת בטבעת זו, זה סוג של קידושין, ואז אחרי שהיה את מעשה הקידושין של הלקיחה של האישה, הבעל, האישה הייתה נשארת בבית של ההורים שלה, והבעל היה הולך פיזית לבנות בית. ואחרי שהוא היה פיזית בונה את הבית, הוא היה מכניס את האישה לתוך ביתו,
זה היה יכול לקחת עד שנה בין האירוסין לנישואים, הוא היה מכניס את האישה לתוך ביתו, היום עד שלבחור יש בית זה יכול לקחת גם 30 שנה, אנחנו כבר לא מחכים כל כך הרבה, אבל פעם הוא היה הולך פיזית, בונה את הבית, והיה מכניס את אשתו, ואז זה היה נקרא נישואים. מה שאנחנו עושים היום בחופה, אנחנו בונים חופה, אנחנו עושים חופה, וזה סמל לבית. תשימו לב שתמיד הגבר, החתן נכנס ראשון לחופה, הוא כביכול קונה את הבית הזה, זה הבית שלו, ואז האישה הקלה נכנסת לתוך החופה. זה לא סתם, זה היום אנחנו מצרפים ביחד, מאחדים גם את הטקס של הקידושין, וגם את הטקס של הנישואים ביחד, את שני החלקים ביחד. פעם זה לא היה ככה. פעם בן אדם היה מארס אישה, נותן לאישה וכסף, טבעת, והיה אומר, הרי את מקודשת לי בטבעת וכדת משה בישראל. היא הייתה כבר שלו, היא הייתה עדיין אסורה עליו ואסורה על כל העולם, היא הייתה מחכה שהוא בני בית, יכניס אותה וכו' וכו'. אז אם מישהו ארס אישה, אבל הוא עדיין לא הכניס אותה לביתו, הוא לא יכול ללכת ככה לקרב, לא יהיה דבר כזה, בסדר? עכשיו אני יכולה להגיד לכם שאתמול אני צפיתי בלוויה של הבן של הרב תמיר גרנות, מי שראתה את זה אתמול, ומי שלא מוזמנת לראות ביוטיוב, כי היו שם דיבורים מאוד מאוד חשובים, ושם דיברו שהבחור שנהרג היה מאורס, לפני שבועיים התארס ועשו לו מסיבת אירוסין, כל כך שמחה, וקרה מה שקרה. אז זה מה שהשוטרים אומרים. השוטרים משחררים ארבע סוגים של אנשים מהקרבות, בסדר? הם לא יוכלו ללכת למלחמה. ויספו השוטרים לדבר אל העם, אמרתי כאן בינתיים שלושה אנשים, נכון? אז הנה האיש הרביעי, ויספו השוטרים לדבר על העם ואמרו, מי האיש הירא ורך הלבב ילך וישוב לביתו, ולא ימס את לבב אחיו כלבבו. מה אתם שומעות פה? למה אנחנו מבטרים לירא ורך הלבב? מה אתם רואות פה? מה הפחד? והוא יעביר את הפחד שלו לאנשים אחרים, וישפיע אותם. ומורליזציה. בדיוק, יש פה השפעה מורלית הרסנית מאוד מסוכנת. ולכן מוסיפים השוטרים ואומרים, לא רק מי שבנה בית, לא רק מי שנטע כרם, לא רק מי שהרס אישה, גם מי שמפחד. כן, איך אתם מבינות את זה בפשט? הירא ורך הלבב, פחדן. רואה מלחמה ועושה פיפי במכנסיים. לא יכול להיות בקרבות אדם כזה. אדם שמפחד ממה שמתרחש ומשפיע הפחד שלו משפיע על האנשים סביבו, זה דבר מאוד מאוד מסוכן. אני יכולה להגיד לכם שלפני, מתי זה היה? איזה יום היום בכלל? לא יודעת איזה יום היום, שלישי? לא זוכרת איזה יום. ביום ראשון קיבלנו הודעה שאנחנו מוזמנים לבוא לפגוש את הבן שלנו. הבן שלנו, בעזרת השם, אמור להיכנס לעזה בקרוב, ואנחנו מזמינים את ההורים לבוא להגיד להם, להגיד להם דברים. אני כמובן באותו יום בכיתי בכי של חיי, לא יודעת, התפרץ לי איזה משהו כזה, לא הצלחתי להפסיק לבכות, ואז היינו צריכים כבר להתארגן לצאת. אז מחיתי את הדמעות, הלכתי, אמרתי, אני אתלבש, אני אתאפר, אני אראה מיליון דולר, שהבן שלי לא יראה בכלל שאני מפחדת ממשהו, שהוא לא ירגיש בכלל, רק אופטימיות, רק זה. אני באה לשם, חבר'ה, רוקדים, שרים, מצב רוח בשמיים, מורל, לא ראיתי דבר כזה, באמת, משהו בטירוף. ואחרי זה, ככה כל הורה לקח את הילד שלו, והיו דיבורים ככה אישיים, ובאמת, סיטואציה לא פשוטה, לא חשבתי שאי פעם אני אהיה בסיטואציה כזאת, והתחלתי, אז הבן שלי מלאכי אומר לי, אמא, את רואה את זה, זה, איתו אני רוצה להיות בקרב. זה הבן אדם שרוצה לעמוד לידו בקרב. אני אומרת לו, לא, הבן אדם הזה משרה חוזק וחוסן שלידו אני רוצה להיות בקרב. אני רוצה להיות זוג שלו. וזה אולי הסיפור פה, מה שהוא אומר פה, כן? האיש הירא ורך הלבב ילך לביתו, כי היראים והרקים הם מאוד מאוד מסוכנים, ועוד נראה לי גם עוד מה חזל אומרים שצריך לעשות להם.
והיה ככלות השוטרים לדבר אל העם, ופקדו שרי צבאות בראש העם. עוד רגע ננסה להבין, מה זה אחרי שהשוטרים אומרים לזה ללכת, לזה ללכת, לזה ללכת, לזה ללכת, נשארת הקבוצה שצריכה להילחם, ואז פוקדים שרי צבאות בראש העם, עוד רגע נראה מה זה אומר. אז בואו נתחיל, וממש קשה לי שאתם, אני לא מכירה אתכם, ואני לא יודעת מאיזה רקע אתכם, רקע אתם, ואני מקווה שבעזרת השם אנחנו ניפגש פנים על פנים, ואז נוכל יותר להכיר. אז מי שרוצה להביע משהו, להצטרף, להגיב, היא מוזמנת לעשות את זה תוך כדי השיעור, בסדר? אז בואו תראו. בספר החינוך, רבי אהרון הלוי מברצלונה, שחי במאה ה-13, ואולי עוד נדבר על הספר הזה בהמשך, אבל אני רק אגיד שספר החינוך זה ספר שכתב אב לבנו. זה אבא שכותב לבן שלו ספר ואומר, אני אסביר לך את כל המצוות. 613 מצוות, אני אסביר לך את הטעמים למצווה. אתם מבינות שזה דבר כמעט בלתי אפשרי, כן? יש לנו מצוות שמעיות, מצוות שאנחנו בכלל לא מבינים, אבל הוא אומר, אני אסביר לך את כל המצוות, והוא לא מוותר, מונה 613 מצוות, אז קודם כל אנחנו יודעת מהי המצווה, וגם מה השורש שלה, ועל מי היא חלה. אז תראה נה פה, מצוות תף קוף קף ה', בסדר? זה המספר הסידורי של המצווה, והוא קורא לה, שלא נערוץ ולפחד במלחמה. יש כזאת מצווה. מהי המצווה? שנמנענו, שלא לערוץ ולפחד מן האויבים בעת המלחמה, ושלא נברח מפניהם. אבל החובה עלינו להתגבר כנגדם, ולהתחזק, ולעמוד בפניהם. ועל זה נאמר, לא תערוץ מפניהם, ונכפלה המניעה במקום אחר, באומרו, לא תיראום. זאת אומרת, יש כאן שני איסורים, גם לא תערוץ, וגם לא תירא. שני לאווים אדם עובר, אם הוא מפחד, אם הוא מפחד. משורשי המצווה, שיש לכל אחד מישראל, לשום בשם יתברך מבטחו, לבטוח בהשם, ולא יירא על גופו, במקום שיוכל לתת כבוד לקדוש ברוך הוא ולעמו. כן? כשאני עסוק, רגע ילדים, לסגור את הדלת מתוקים, רגע שנייה, יש פה. שלחתי לנעול את הדלת, לא רק לסגור, אז בסדר. הוא אומר פה, מה הסיפור? הסיפור הוא שאדם צריך לפתוח בהשם, וצריך להיות ממוקד בכבוד השם וכבוד עם ישראל. אין ספק שמה שנראה לנו בשמחת תורה, זה חילול השם הגדול ביותר שיכול להיות. אנחנו כעם, עם השם, ששפה כזה דבר, זה חילול השם הכי גדול. ואדם, חייל שנכנס לשדה הקרב, הוא צריך להיות מאוד מאוד ממוקד. הוא צריך לשים בשם מבטחו, והוא צריך לתת כבוד לקדוש ברוך הוא. בזה הוא צריך להיות ממוקד. כבוד לעם ישראל ולקדוש ברוך הוא, להחזיר את הכבוד האבוד. ונוהגת מצווה זו בזכרים, שימו לב, זה לא בתקופה שנשים נלחמו, אז הוא אומר, מצווה זו שייכת בגברים, כי להם להילחם בזמן שישראל על אדמתם, ועובר על זה, והתחיל לחשב, ולהרהר, ולהבהיל עצמו במלחמה, עבר עליו זה, ועונשו גדול מאוד, כמו שכתב. מי רוצה לשאול שאלות על הספר החינוך הזה? וואי, אני בקושי שומעת אתכם, כי יש פה מטוסים מעליי. שלום. מישהו רוצה לשאול משהו? כן. אני חושבת, אני לא... מי את? אני לא רואה. אני אסתר. אסתר, נעים מאוד. אני חושבת שבאמירה שלך, לא שהיא לא פוליטיקלי קורקט, אבל היא מאוד קשה. ועל איזה חלק מהאמירה שלך אני מתכוונת? כאילו עברנו עכשיו על מצווה שניתנה לנו. יש גם את הבדיעבד או את החוסר אפשרות לעזור לעצמנו בשלבים מסוימים, ואם ראינו את זה, ראינו את זה בצורה
מחרידה ביותר בימים האחרונים. אז אני חושבת, אין פה פחדן, ואין פה עובר על מצווה. כולם עשו את ונשמרתם לנפשותיכם בצורה הטובה ביותר שהם יכלו. ואולי נגיד שהמחדל שהיה פה הוא מצב של האומה ולא מצב של הפרט. רגע, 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 אני רוצה, אסתר, שתשימי לב למה שספר החינוך אומר. מה הוא אומר? מתי אדם עובר על המצווה הזאת? תשימו טוב למילים שהוא אומר. הוא אומר, ועובר על זה, והתחיל לחשב ולהרהר, ולהבהיל עצמו במלחמה. הוא מדייק מאוד בדברים, הוא לא סתם אדם מפחד. הוא אומר, אדם שעושה פעולות כדי להבהיל את עצמו. מי שיכולה לתת דוגמה למשהו שאדם עושה שמבהיל את עצמו? בטח, הוא מקשיב לי יותר מדי חדשות. הוא מקשיב לי יותר מדי חדשות. הוא עולה על סושיאל מדיה. יופי, הוא הולך למדיה החברתית. הוא בוחר לראות את הסרטוני אימה של החמאס. זה חלק מלהבהיל את עצמו במלחמה. אנחנו צריכים להיות מאוד, אנחנו צריכים לנהל את מה שאנחנו מכניסים לנפש שלנו. ולרגשות שלנו, ובא ספר החינוך ואומר, תשימו לב, הוא מאוד מאוד מדייק, הוא לא אומר סתם מפחד, שמעתי ונבהלתי, הוא לא מדבר על זה, הוא מדבר על הבהלה פעילה, שאנחנו מפעילות את הבהלה, ואין ספק שהאדם יכול לשלוט בזה, לכאורה היינו יכולים להגיד, מה לשלוט ברגשות שלו, בפחדים שלו, האדם יכול לשלוט בדבר הזה? לכאורה זה. יכולים לשאול את זה על כל מיני מצוות, מצוות ואהבת לרעך כמוך, איך אני יכולה לאהוב מישהו שאני שונאת, איך ואהבת את השם אלוקיך, איך ואהבת את הגר, איך לא תשנא את אחיך בלבביך, יש לנו הרבה מצוות שמדברות על רגשות. אז אפשר לענות... אפשר להגיד עוד משהו, ממש ישר לזה, בתקופה של ספר החינוך, אולי לא היה להם את זה, אבל היום, מה שהתכוונתי בסושיאל מדיה, זה לאו דווקא לראות את העובדות, אבל להיבהל, להבהיל, להרהר, זה על מה שהאחרים חושבים עלינו. זה לא מעניין, בתקופה של ספר החינוך, לא היה מדיה כל כך זמין, לא שמעו מה אחרים שומעים, אומרים. אסור לנו לעשות דבר כזה. תקשיבו, לרבי אהרון הלוי במאה ה-13 לא היה מדיה, זה ברור. אבל מה זה להבהיל את עצמו? זה שאנחנו נותנות דרור למחשבות שלנו, והאדם יכול לשלוט על המחשבות שלו. אנחנו יודעים את זה. אני יכולה להחליט, די, אני לא חושבת על זה עכשיו, אני הולכת לחברה, אני הולכת לקרוא ספר, אני יכולה לנהל את המחשבות שלי. ורבי אהרון הלוי ברצלונה אומר, החייל חייב להתעסק בלא להבהיל את עצמו. תראו, כשאני רואה את החיילים המתוקים האלה שלנו, איך שהם רוקדים ושרים ומדברים בדיבורים חיזוקים, מחזקים, זה בחירה. זה יכול להיות אחרת. זה בחירה מודעת להחליט שאני לא מבהיל את עצמי במלחמה. איך אנחנו אומרים? לא יפחד כלל. אנחנו אומרים, לא יתפחד כלל. ככה הנוסח המדויק. לא יתפחד כלל, זה לא יעשה מעשים שמעוררים את הפחד, שמגדילים את הפחד. יש דבר כזה. וספר החינוך הוא מאוד מאוד מדויק בדבר הזה, זה מאוד מאוד מעניין. אוקיי. עכשיו, אני רוצה שתראו את המשנה. הבאתי לכם את המשנה במסכת סוטה, שמדברת על הפסוקים שלנו, ואומרת ככה, משוח מלחמה, הכהן הזה, בשעה שמדבר אל העם, בלשון הקודש היה מדבר. זאת אומרת, הוא חייב לדבר בעברית ולהקריא את הפסוקים המדויקים של התורה, שנאמר, והיה כי קורבכם אל המלחמה, וניגש הכהן, זה כהן משוח מלחמה, כמו שהסברנו, ודיבר אל העם, אומרת המשנה, בלשון הקודש. ואמר עליהם את הפסוק, שמע ישראל, אתם קרבים היום למלחמה על אויביכם. עכשיו תשימו לב מה המשנה מדייקת. על אויביכם,
ולא על אחיכם. זאת אומרת, זה לא מלחמת אחים, השם ישמור, שזה מה שיכל להתקיים. רק לפני שבוע וחצי היה לנו דיסקט אחר של פשוט אווירה של טרום מלחמת אחים. אז הכהן משוח מלחמה לא מדבר מלחמת אחים, שכבר היו לנו כאלה סיפורים כמו בפילגש בגבעה וכל מיני כאלה. אלא אני מדבר על מלחמה על אויביכם, והוא אומר, לא שבט יהודה על שמעון, ולא שבט שמעון על בנימין, שאם תיפלו בידם, ירחמו עליכם. כן, אם חס וחלילה תהיה מלחמה בין שבט לשבט, עוד תהיו שם רחמים. כמו שנאמר להלן, הוא מביא איזה מקרה מדברי עמים, ויקום האנשים שנקבו בשמות, ויחזיקו בשביה, וכל מערומיהם ילבישו מן השלל. זאת אומרת, האנשים שהם שבו, בכל זאת הם דאגו להלביש אותם. בסדר? זה במלחמת אחים. על אויביכם, אתם הולכים, שאם תיפלו בידם, אינן מרחמים עליכם. תראו איך המשנה כאילו מדברת אלינו היום. מי היה מאמין שיהיה כזאת אכזריות, כזאת ברוטליות, ממש לאבד צלם אנוש של האויב שלנו? והמשנה אומרת, כן, זה אויב. האויב שלכם הוא אויב שאין בו טיפת רחמים. טיפת רחמים לא תהיה שם. ואז זה אומר ככה, אל ירח לבבכם, אל תראו ואל תחפזו ואל תארצו מפניהם. עכשיו המשנה מסבירה מה זה כל מונח ומונח. אל ירח לבבכם מפני צהלת סוסים וצחצוח חרבות. כשאתם שומעים את הסוסים, סוסי המלחמה שלהם, צוהלים ככה, מעלים אותם למעלה עם הרגליים למעלה כמו בסרטים, ומשמיעים קולות של צהלה, וקולות של צחצוח החרבות, אל ירח לבבכם, אל תיבהלו. אל תראו מפני הגפת תריסין. תריסין זה המגן שהחייל מחזיק כנגד החיצים. אל תראו כשהם מגיפים את התריסין שלהם, זה עושה רעש כזה גדול, אל תיבהלו מזה. ושפעת הקלגסין, שהם דורכים עם ה... נעליים שלהם, עם המגפי המלחמה שלהם, ומשמיעים רעש, אל תיבהלו. אל תחפזו מפני כל הקרנות שהם תוקעים בשופרות, ומשמיעים קולות, צרחות, בהלות. כן, זה לא צרחות, זה הקולות של השופר. אל תארצו מפני כל הצווחה, שהם צורחים צרחות של בהלה, שנועדו להבהיל אתכם. כי השם אלוהיכם ההולך עמכם להילחם לכם עם אויביכם להושיע אתכם. הם באים בניצחונו של בשר ודם, ואתם באים בניצחונו של מקום. פלישתים באו בניצחונו של גוליאת, כן, מה הם אמרו? אמרו, יש לנו את גוליאת, הוא ינצח. מה היה בסופו? סופו שנפל בחרב והם נפלו עמו. אנחנו באנו עם דוד הקטנצ'יק, ובאנו עם שם השם צבקות, ואיתו אנחנו ניצחנו. אבל אתם, אין אתם כן, אלא כי השם אלוקיכם ההולך עמכם, להילחם לכם עם אויביכם, להושיע אתכם. מי זה השם אלוקיכם הזה? יש לו גם ביטוי פיזי במחנה. זה מחנה ארון, זה ארון הקודש, ארון הברית, שהולך איתם למלחמה. ודיברו השוטרים אל העם לאמור. עכשיו, אנחנו עוברים לקטע חדש, תשימו לב. עד עכשיו דיברנו, אני מראה לכם, על הפסוקים האלה א' עד ד', בסדר? אל תרצו, אל תראו, אל תחיפזו, אל תרצו. ועכשיו אנחנו מדברים על החלק של דיברו השוטרים. בסדר? מה מדברים השוטרים? אז הנה, אני טיפה אתקדם, הוא אומר ככה. רגע, ודיברו השוטרים, הנה אתם רואות פה, אני מסמנת, ודיברו השוטרים אל העם לאמור. מי האיש אשר בנה בית חדש? ולא חנכו ילך וישוב לביתו. עכשיו תשימו לב מה המשנה עושה פה. המשנה בעצם מרחיבה את המושג בית. מה זה בית חדש? זה רק בית למשפחה? אז אומרת המשנה לא. אחד הבונה בית התבן, ואחד הבונה בית הבקר, בית לבקר זה איזשהו דיר, או רפת, בית העצים, בית האוצרות, אחד הבונה, ואחד הלוקח, ואחד מי שירש כזה בית,
ואחד שקיבל במתנה. בסדר? זאת אומרת, תראו מה עושה פה המשנה. המשנה מרחיבה מאוד את האנשים שלא יצאו לשדה הקרב. הבונה בית זה לא רק בונה בית למשפחה, אלא כל מיני פונקציות אחרות, גם לא רק בונה, אלא יורש, גם מקבל במתנה. ומי האיש אשר נטע כרם ולא חיללו ילך וישוב לביתו? אחד הנוטע כרם, ואחד הנוטע חמישה אילני מאכל, אפילו מחמשת המינים. זאת אומרת, זה לא חייב להיות גפן, זה יכול להיות רימון, זה יכול להיות זית, זה יכול להיות תאנה, בסדר? אחד הנוטע ואחד המבריך ואחד המרכיב ואחד הלוקח ואחד היורש ואחד שניתנה לו במתנה. זאת אומרת, אנחנו רואים שהמשנה מאוד מאוד מרחיבה את מה שהתורה אומרת. ומי האיש אשר הרס אישה ולא לקחה, ילך וישוב לביתו, אומרת המשנה. אחד המארס את הבתולה ואחד המארס את האלמנה. כן, גם אישה אלמנה, אם הוא הרס אותה, זה פותר אותו מללכת לקרב. אפילו שומרת יבם. מה זה שומרת יבם? אם בעלה נהרג או נפטר, או למשל נהרג בשדה הקרב, ויש לבעלה אח שיכול לייבם אותה, בסדר? להתחתן איתה, אז הוא, כל עוד הוא לא ייבם אותה, והיה איתה שנה אחת, הוא לא ילך לשדה הקרב. אפילו שמע שמת אחיו במלחמה, חוזר ובא לו, כן? הוא היה בשדה הקרב. הוא שומע שאח שלו נהרג, והוא יודע שאח שלו נשוי ואין להם ילד, הוא צריך לשוב מן המלחמה, כי הוא צריך להתחתן לייבם את האישה הזו. כל אלו שומעים את דברי כהן מערכי המלחמה, מהמערכה של המלחמה, וחוזרים. עכשיו תשימו למה המשנה אומרת, לא להתבלבל. ומספקים מים ומזון ומתקנים את הדרכים. מה זאת אומרת? האם הם חוזרים הביתה? לא. הם הופכים להיות חיילים אחוריים, הם יהיו בהגה. בסדר? זה לא שקודם אומר, שלום על הנכנשים, אני התארסתי ולכן חבק. נגמר סיפור ואני לא צריך לעשות כלום. לא, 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 אדוני. אתה אומנם לא תהיה בקווים הראשונים של הקרב, אבל אתה לא יכול להישאר בבית. אתה תדאג לאוכל, לקרביים, למים, תתקן את הכבישים, את הקשרים, כדי שהכוחות יוכלו לעבור. אתה לא תשב בחיבוק ידיים בבית. בסדר? אבל תראו את אלה שאינם חוזרים בכלל. זאת אומרת, שמשאירים, ממשיכים להיות בשדה הקרב. מי הם? הבונה בית שער, איזה בוטקה כזה לשומר, והבונה אקסדרה, זה סוג של מרפסת כזאתי, ומרפסת, לא משנה, סוגים שאני לא אכנס לזה עכשיו. הנוטע 4 אילנות מאכל ולא 5 אילנות, כי מי 5 אילנות הוא צריך ללכת, או 5 אילני סרק. המחזיר את גרושתו, למה אם הוא מחזיר את גרושתו הוא לא צריך לחזור הביתה? מי יודעת למה? אם יש רעיון, כי תסתכלו בפסוק מה כתוב, בואו נחזור רגע לתורה, תסתכלו מה כתוב בפסוק, מי כתוב? אולי יש לו כבר ילדים. לא, לא בגלל שיש לו ילדים, אה, זה לא נמצא אצלכם, סליחה. הוא כבר לקח אותה, זה לא שהוא לא לקח אותה. יופי, כי כתוב, לא הבאתי לכם את זה פה, כתוב בדברים כף דלת, אני מכירה לכם את הפסוק, כי כך איש אישה חדשה לא יצא בצבא. ככה כתוב, אישה חדשה, בגלל שגרושתו היא כבר לא תהיה חדשה, אם הוא ייקח סתם אישה גרושה, היא תהיה חדשה בשבילו, הוא יכול לחזור משדה הקרב. אבל בגלל שהיא לא חדשה עבורו, אז הוא לא יכול לחזור משדה הקרב, בסדר? וכן, אדם אלמנה לכהן גדול, גרושה וחלוצה לכהן אדיוט, ממזרת ונתינה לישראל, בת ישראל אלמנה לא היה חוזר, מה זאת אומרת? אנשים שמתחתנים בנישואים שהם לא לפי התורה, שהם אסורים לפי התורה, כמו גרושה שמתחתנת עם כהן, היא לא יכול, הבעל הכהן הזה לא יכול לחזור משדה הקרב, כי הוא עושה משהו בניגוד לתורה, בסדר?
רבי יהודה אומר, אף עונה בית על מכונו לא היה חוזר. רבי אלעזר אומר, אף הבונה בית, בית לבנים בשרון לא היה חוזר. אנחנו יודעים שאנשים שהיו גרים בשרון, הבתים שלהם היו מתמוטטים בגשמים, כי היו שם הצפות מאוד מאוד גדולות. ובגלל שאי אפשר לבנות בתים עמידים שם, כל הזמן היו בונים, בונים את הבתים מחדש, אז אלה אנשים שבכל מקרה לא, לא, לא יכולים לחזור משדה הקרב. עכשיו, תראינה במשנה ג' אנשים שלא יוצאים למלחמה, למערכה בכלל. בסדר? מלכתחילה הם לא יוצאים. מי הם? אלו שאינם זזים ממקומם. זאת אומרת, לא הולכים בכלל, לא יוצאים מהבית. מי? בנה בית וחנכו. רגע, לא הבנתי. אם הוא בנה בית וחנכו, אז יאללה, הוא כבר יכול ללכת. לא? הוא כבר יכול ללכת, זהו, הוא זכה לך. אז מה הבעיה? נטע כרם וחיללו. הנושא את ארוסתו והכונס את יבמתו. אם הוא נסע, התחתן עם אשתו, אז מה הבעיה? אז אומרת המשנה, שנאמר, נקי יהיה לביתו שנה אחת. זה לא רק שהוא יתחתן איתה, יעשה את החופה וילך, אלא שנה שלמה הוא לא צריך לצאת מהבית. הוא צריך להיות עם אשתו, הם צריכים לפתח את הזוגיות שלהם, הוא לא יכול לצאת מביתו. נקי יהיה לביתו שנה אחת, זה ביתו, יהיה, זה אומרת המשנה, לומדת מזה על קרמו, ושימח את אשתו, זו אשתו, אשר לקח להביא את יבמתו. המשנה לומדת פה המון המון לימודים, אין מספקים מים ומזון, ואין מתקנים את הדרכים. תשימו לב, אותו בחור שהתחתן עם אהובתו, הוא לא יכול למחרת לצאת מן הבית, אפילו לא כדי לספק מים ומזון, ולא יתקן את הדרכים, הוא לא יעשה שום דבר, הוא יהיה עם אשתו שנה אחת, ושימח את אשתו שנה אחת יהיה לביתו. זה דבר מאוד מאוד מעניין, איך יכול להיות? עוד רגע נראה, בסדר? אני רק מראה לכם את המשנה. עכשיו תראו את הסיפור פה. ויספו השוטרים לדבר אל העם. ואמרו, מי האיש הירא ורך הלבב ילך וישוב לביתו. מה נראה לכם? מי זה האיש הירא ורך הלבב? איך אתם מבינות את זה? כי פשוטו. מי זה בן אדם שירא ורך לבב? תגידו לי את זה במילים שלכם. פחדן. פחדן. אני חושבת שזה לא פחדן, סליחה. אוקיי, אסתר. זה פחדן. אני חושבת שזה אדם שלא מסוגל, כמו שאמרת מקודם, לעשות את ההתעלות הזאת כדי להפסיק את המחשבות שלו ונאמר שזה בן אדם שמלכתחילה סובל מקשיים מסוימים. אז הנה תראה את רבי עקיבא, תראו מה אסתר, אסתר תראי מה רבי עקיבא אומר. רבי עקיבא אומר, הירא ורך הלבב כמשמעו, זאת אומרת כפשט, שאינו יכול לעמוד בקשרי המלחמה ולראות חרב שלובה. כן? הוא שומע בום בום בום, הוא מתעלף, הוא לא יכול לעמוד בזה. אין לו את החוסן הנפשי להתמודד במצבי לחץ כל כך קשים, הוא לא יכול לעמוד בדבר הזה. ורבי עקיבא מכבד אותו ואומר לו, לך הבא, זה לא בשבילך, יש אנשים שהם לא מסוגלים לעמוד בדבר הזה. בסדר? אבל אני רוצה להראות לכם דווקא את רבי יוסי הגלילי. רבי יוסי הגלילי אומר, הירא ורך הלבב זה שהוא מתיירא מן העבירות שבידו. זה משהו אחר. מה אתם מבינות? מה זה? מתיירא מעבירות שבידו. הקדוש ברוך הוא לא ישמור עליו. יופי. זאת אומרת, אדם שנמצא לפני מלחמה, הוא שואל את עצמו, יש לי מספיק זכויות? אני צריך הרבה זכויות עכשיו.
אני המצב הרוחני שלי הוא כזה שמגיע קצת בשלום מקרב הזה. והוא עומד ואומר, אני לא ראוי, הוא לא מרגיש את עצמו, הוא מתיירא מן העבירות שבידו. לפיכך, תלתה לו התורה את כל אלו שיחזור בגללן. שימו לב, מאוד יפה, המשנה פה אומרת דבר מעניין, אני אומרת ככה, אני חוזרת רגע לפסוקים, בסדר? שהתחלנו איתם. ככה, הרי כתוב ודיברו השוטרים אל העם, בפסוק ה', והם אומרים מי שבנה בית, מי שנתה כרם, מי שהרס אישה. ואז כתבו, ויספו השוטרים. הם מוסיפים עוד משהו, והם אומרים, מי האיש הירא ברחבה ולך לשוב לביתו. ואז מה קורה? כל האנשים ביחד חוזרים הביתה. זה שלא נתה כרם, זה שלא הרס אישה, זה שמפחד, זה ש... כן, כולם חוזרים הביתה. עכשיו אומרת המשנה, שבכוונה הם עושים את זה ביחד, כדי שאדם לא יתבייש לומר, אני מפחד מהעבירות שבידי. שזה דבר מביך וקשה. אז הוא כאילו נבלע עם כל העם ביחד, עם המאורסים ועם הנוטעים כרם, וכולם חוזרים ביחד. וככה אף אחד לא חייב לדעת בדיוק מה הסיבה האמיתית למה הוא חוזר עכשיו. זאת הכוונה. לפיכך תלתה לו התורה את כל אלו שיחזור בגללן. אוקיי, אני טיפה ידלל, בסדר? ותראו את המשנה ה', פרק ח' משנה ה'. והיה ככלות השוטרים לדבר אל העם, ופקדו שרי צבאות. כן, זה מה שראינו בפסוק, זה הפסוק האחרון של הקטע. אחרי שהשוטרים מדברים, גומרים לדבר, פוקדים שרי הצבאות. עכשיו תראו מה המשנה אומרת. בעקבו של עם, מעמידים סקיפים לפניהם ולאחריהם, וכשילים של ברזל בידיהם. שימו לב, אחרי שכל האנשים שהיו צריכים לפרוש פורשים, מעמידים סקיפים בתחילת המחנה ובסוף המחנה, והסקיפים האלה יש בידיהם, לא יודעת, איזשהו כלי ברזל חד, בסדר? ומי שעכשיו ירצה לחזור, בכל המבקש לחזור, הרשות בידם לקפוח את שוקיו. מה זאת אומרת? מה אתם מבינות? מה עושים הסקיפים? מקים אותם. מה? מקים אותם. מקים אותם. שימו לב, הסקיפים מקים אותם. מי שעכשיו, אחרי שהיו את כל הפטורים, עכשיו פתאום אחד יתחיל לגלות רגש של חולשה, מקים אותם עם מקשילים של ברזל, מקפחים את שוקיהם. למה? שתחילת ניסה נפילה. שנאמר, תשימו לב, נרס ישראל לפני פלישתים, וגם מגיפה גדולה איתה בעם. זה מתחיל בנס ישראל, וזה הופך להיות למגפה גדולה. ואותו דבר פה במקרה הזה, ולעולן הוא אומר, וינוסו אנשי ישראל מפני פלישתים, ויפלו חללים בהר הגלבוע. זאת אומרת, שברגע שיש איזושהי התחלה של חלושס, של מישהו שמגלה פחד, מישהו שמגלה רצון לחזור, מישהו שמתחיל להיבעל, לגלות רגשות של בעלה, הדבר הזה עלול לדבק. וזה סכנה מאוד גדולה לכל המחנה. ולכן מי שמתחיל לגלות רגשי חולשה, מקפחים את שוקיו, מרביצים לו עם אמא שלו, שיזהר. עכשיו, אני לא יודעת מה זה יכול לעשות לבן אדם שיוביצו לו, אבל אולי בעצם זה שהם יודעים, שאסור להם לגלות רגשות של חושה, זהו, עכשיו פשוט יהיו גברים. זה מאוד קל לי לדבר, כי אני אישה, ואני יושבת פה בזום, ויש לי פה מעברר נחמד, ואור, ואני עם כוס קפה ביד, והכל סבבה פה, אז אני יכולה לדבר על הדברים האלה. אבל תראו, זה משנה מפורשת, זה מאוד מאוד מעניין. פשוט אנחנו לומדים
את הלכות המלחמה של הצבא היהודי. עכשיו, תראה למה כתוב פה, זה מאוד מאוד חשוב. במה דברים אמורים? כל מה שלמדנו עד עכשיו, על מה הוא דובר? על מלחמת רשות. אבל במלחמת מצווה, הכל יוצאים, אפילו חתן מחדרו וקלה מחופתה. כן? וזה מה שקורה היום. היום אנחנו לא במלחמת רשות, אנחנו לא בא לנו פתאום לכבוש את עזה כי אנחנו רוצים להגדיל שטחים, כן? לא בא לנו להוסיף טריטוריה, זה לא הסיפור, זה מלחמת קיום, זה הכי מלחמת מצווה שיכול להיות. זה ממש, אני מרגישה שזה ממש מלחמת השחרור שלנו החדשה, זה שוב פעם מלחמה על החיים שלנו, על המציאות שלנו בארץ הזאת. וזאת מלחמת מצווה, ובמלחמת מצווה כולם יוצאים, חתן מחדרו, קלה מחופתה. תשימו לב, אם קודם אמרנו שרק הגברים נלחמים, פתאום רואים שגם הקלה מחופתה יוצאת. וראינו, השם ישמור, ראינו במלחמה הזאת, בשמחת תורה, איך נשים באמת הצליחו להציל, להילחם, להרוג. קראתי על המנהל, מי שניהלה את הלחימה בקיבוץ אלומים, שהיא פשוט ריכזה את הכוחות ואמרה לכל אחד איפה בדיוק לעמוד. והם הצליחו להניס, להביס את המחבלים, לא נכנסו לאלומים, זה דבר מדהים. אז תראו, כל מה שדיברנו על אלה שיכולים לצאת ולהיות במאחורה, ואלה בכלל שלא צריכים לצאת, זה כל זה מלחמת רשות, אבל מלחמת מצווה? הכל יוצאים. הכל יוצאים. גם בחורי הישיבות יוצאים. אלה? איפה ואיפה, חתן מחדרו, קלה מחופתה, כולם יוצאים. אוקיי. וואי, חשבתי שנגמור את זה השבוע, אבל כנראה אנחנו נגמור את זה כבר שבוע הבא. אבל תראה לה עוד טיפה. גמרה. אוי. בסדר? גמרה אליי. מישהו רצת להגיד משהו? לא. ואמר עליהם, שמה ישראל. מה ישנה שמה ישראל? אמר רבי יוחנן משום רבי שמעון בר יוחנן, אמר להם הקדוש ברוך הוא לישראל, אפילו לא קיימתם, אלא קריאת שמה שחרית וערבית, אם אתם נמסרים בידם. מי שראתה אתמול בלוויה של הבן של תמיר גרנות, שכחתי את השם שלו, סליחה שאני לא זוכרת את השם של הבחורה. אמיתי, אמיתי. אמיתי, נכון, אמיתי גרנות. היה לו עוד שם, אמיתי יצחק, אמיתי... נדמה לי יצחק, אמרו גרנות, אז שם אבא שלו הזכיר את המקור הזה ואמר, בואו נגיד ביחד שמה ישראל, וכל הקהל ביחד אמר, שמה ישראל, השם אלוקנו, השם אחד. עכשיו, אין לי הסברים, הרי יש לנו הרבה חיילים שאומרים קריאת שמה, שחרית וערבית, והם כן נמסרים בידם, אני לא יודעת מה להגיד לכם. בכל אופן, בואו תראו את ההמשך. תנו רבנן, בפעמיים מדבר עמם, אחת בספר ואחת במלחמה. כן, יש לפני המלחמה באיסוף, איך זה נקרא, שטחי כינוס, ואחת בקרבות עצמה. בספר מה אומר? שמעו דבריי מערכי המלחמה וחזרו. במלחמה מה אומר? כאילו, אז רגע שיהיה להסביר. בספר אומר להם, כל מי שצריך לחזור עכשיו יחזור. בסדר? זה בספר. אבל ממש במלחמה, מה הוא אומר? אל ירח לבבכם, אל תראו, אל תחפזו, אל תארצו. כנגד ארבעה דברים שעובדי כוכבים עושים, מגיפים, מראים, צופחים ורומסים, כמו שאמרנו. תודה? אוקיי, אני טיפה ידלג, טיפה טיפה ידלג. רגע. אני אגיע לפה. מה עם איקה בין רבי יוסי לרבי רבי יוסי הגלילי? מה ההבדל בין שניהם, שתי הדעות שלי? אומרת הגמרא, איקה בינייו עבירה דרבנן. זאת אומרת, אני אסביר מה הכוונה, אני קצת דילגתי קודם. כשאנחנו אומרים, אדם ירא מעבירות שבידו, על איזה עבירות אתה ירא? רבי יוסי אמר, רק על עבירות מדאורייתא אתה יכול להיות ירא. ורבי יוסי הגלילי אומר אחרת, והוא מסביר. הוא נותן דוגמה, איקה בינינו עבירה דרבנן. כמה נהזלה? הדתניה סך בין תפילה לתפילה. בעבירה היא בידה
וחוזר עליהם מאורחי המלחמה. תשימו לב, שואלים חז"ל, מה זה שבן אדם פוחד מעבירות מידו? ספירות הוא פרוץ, מאיזה ספירות הוא מפחד? והגמרא נותנת דוגמה, לעבירה שאם בן אדם עשה את זה, הוא עלול לפחד, וזה מספיק כדי לחזור מהמלחמה. מה העבירה? סך בין תפילה לתפילה. תפילה הכוונה לא תפילה כמו שלנו היום, אלא בין תפילין של ראש לתפילין של יד. אנחנו יודעים שאנחנו מניחים גם את התפילין של ראש וגם תפילין של יד, ואסור לדבר בין תפילין של ראש ותפילין של יד. והאיש שלנו, החייל שלנו, הוא כל כך אדוק במצוות, שהוא אומר, אימאלה, אני דיברתי פעם בין תפילין של ראש לתפילין של יד. וזה מספיק בשביל לפתור אותו ולהגיד לו תלך הביתה. זאת אומרת, מה זה אומר על החיילים שאמורים לצאת לקרב? חיילים הם. כולם שומרי מצוות. יופי, לא רק שומרי מצוות, צדיקים. זה אומר, מי יוצא לקרב? אנשים שאפילו לא מדברים בתפילה לתפילה. בסדר? זאת אומרת, לא אמרתי אנשים שלא אוכלים כשר. הגמרא מביאה פה דוגמה מאוד מאוד, ניואנס מאוד מאוד קטן יחסית, כן? זה איזשהו איסור דרבנן, לדבר בתפילין של ראש לתפילין של יד. וחז"ל בכוונה מביאים את הדבר הזה, להגיד, תראו, אנשים כאלה שיש להם פחדים שהם לא מקפידים מספיק במצוות, הם חוזרים הביתה. אז מי אתם האנשים שהולכים לקרבות? הצדיקים ביותר. עכשיו, אני רוצה להראות לכם את היד החזקה של הרמב״ם. שהרמב״ם בעצם, וואי, לא נשאר לנו הרבה זמן, אולי טיפה נסתכל בזה, הרמב״ם ביד החזקה. מביא לנו תיאור מצמרר איך חייל צריך להילחם. תראו איזה יפה. ואלו שאין יוצאים לאורחי המלחמה כל עיקר, ואין מטריחים אותם לשום דבר בעולם, הבונה בית וחנכו, הנושא רוסתו השימה, ומי שחילל כרמו, אין יוצאים אותו במלחמה, שנאמר נקי יהיה לביתו שנה אחת ושימח את אשתו. מפי הקבלה למדו, כי יהיה נקי שנה בין לבית שקנה, בין לאישה שנשא, בין לכרם שהתחיל לאכול מפריו. זאת אומרת, זה לא רק אישה צריך שנה, הוא גם צריך ליהנות מהפירות במשך שנה, הוא צריך ליהנות מהבית שלו במשך שנה. היינו יכולות לדבר על זה, אבל אני רוצה לעבור הלאה. שנייה, רגע, רגע, רגע. הלכה י"ז. בסדר? בואו נדלג להלכה י"ז. אומר הרמב״ם כך, מי האיש הירא ורך הלבב? כמשמעו, שאין בליבו כוח לעמוד בקשרי המלחמה. ומאחר שייכנס אדם בקשרי המלחמה, אחרי שהוא כבר נכנס, יישען על מקווה ישראל, ומושיעו בעת צרה, וידע שעל ייחוד השם הוא עושה מלחמה. זה מלחמת השם, הוא נלחם על כבוד השם, וישים נפשו בכפו, ולא יירא, ולא יפחד. ולא יחשב, תשימו לב מה אומר פה, לא באשתו ולא בבניו, אלא ימחה זכרם מליבו, ויפנה מכל דבר למלחמה. יש פה מילים מאוד מאוד חריפות של הרמב״ם. הרמב״ם אומר, כשאתה נכנס למלחמה, אתה צריך לשכוח משתך ומהילדים. לשכוח, הוא משתמש בביטוי, ימחה. כמו שמוכרים את זכר עמלק, זה לא סתם שהרמב"ם משתמש בביטוי הזה, הוא יכל לבחור ביטויים הרבה יותר עדינים. הוא אומר, חייל שנכנס לשדה הקרב, כל השיקולים הפרטיים שלו נמחקים. הוא צריך לשים בצד את אשתו, את הילדים, את האינטרסים האישיים שלו. הוא נלחם מלחמת השם, וישען על מקווה השם, וצריך להשכיח את כל העניינים האישיים שלו. וכל המתחיל לחשב ולהרהר במלחמה,
ומבהיל עצמו, כן? מה שאנחנו אומרים, עושה את הפעולה הפוכה, כל היום מתעסק בנוראות ובתבהלה הזאת, עובר בלא תעשה, שנאמר, אל ירח לבבכם, אל תראו ואל תחפזו ואל תרצו מפניהם. ולא עוד, תראו כמה חמור הוא אומר, אלא שכל דמי ישראל כלואים בצווארו. ואם לא נוצח, ולא עשה מלחמה בכל ליבו ובכל נפשו, הוא אומר פה משפט ממש קשה, הרי זה כמי ששפך דמי הכל. הוא אחראי על אדם שישפך אם הוא לא הצליח לנצח. כי אם הוא היה נלחם בכל ליבו ובכל נפשו, והיה שם את ייחוד השם, הוא היה מנצח, ככה הרמב"ם אומר. והרי מפורש בקבלה, ארור עושה מלאכת השם רמייה, וארור מונע חרבו מדם. הרמב"ם אומר מילים שאני מרגישה שכל חייל צה"ל עכשיו צריך לשמוע את המילים האלה. אל תהיה רחמן, אל תחמול, עכשיו זה לא זמן לחמלה. ארור לא הורג, ארור מי שלא הורג, ארור מי שעושה מלאכת השם רמייה. יש זמנים את שלום ואת מלחמה. ובעת מלחמה, מי שמונע חרבו מדם הוא ארור. צריך באמת לשנות את התפיסות שלנו. וכל הנלחם בכל ליבו, ולא פחד, ותהיה כוונתו לקדש את השם בלבד, מובטח לו שלא יימצא נזק, ולא תגיעו רעה, ויזכה לבנות בית נכון בישראל, ויזכה לו ולבניו עד עולם, ויזכה לחיי העולם הבא, שנאמר כי עשו יעשה השם לאדוני בית נאמן, כי מלחמות השם אדוני נלחם, ורעה לא תימצא בך מימיך, והייתה נפש השם, אדוני צרורה מצרור החיים, את השם אלוקיך. זאת אומרת, תראו איך הרמב״ם, ממש בכתב חיזוק לחיילי צבא הגנה לישראל, מדבר איתם על קידוש השם, מדבר איתם על להיות חלק מכלל ישראל, לעזוב את האינטרסים הפרטיים, לעזוב את האינטרסים האישיים, לעזוב את המחשב, לא להתפחד, לא לתבהל, לא להיות מבהיל, להיות מחזק ונלחם ללא מורא. הערות. תודה על דברי העידוד האלה. נהדר. זה היה מאוד מרשים. תודה רבה. וואי, תקשיבו, אני כל הזמן אומרת, זה נורא נחמד שאני מדברת פה, אני לא רואה לא טנק ולא טיל ולא שום דבר, אני רואה פה נשים נחמדות שמקשיבות לי וזה נורא נחמד, אבל ברור לי שהרמב״ם לא מדבר אלינו, קודם כל מדבר אל הלוחמים, ואנחנו נכון. צריכים, אני חושבת, להעביר את המקורות האלה ללוחמים שלנו, לילדים שלנו, וחשבתי על זה, אמנם אנחנו לא נלחמות, אבל תראו איזה דבר מעניין, פגשתי את הבן שלי ביום ראשון, זה היה, כבר שכחתי איזה יום, זה היה ביום ראשון, וככה דיברתי איתו, ויש לו כוחות, הוא אומר לי, אמא, אנחנו ממשיכים את לוחמי בר כוכבה, ואנחנו ממשיכים את החשמונאים, ואנחנו ממשיכים, כאילו, בכזאת להבין את גודל האירוע, ולהיות חלק מכלל ישראל. דברים מאוד מאוד, מאוד חזקים דיבר. וחשבתי את עצמי, אוקיי, ואת מי אני ממשיכה? אני ממשיכה, כמו שהיו לוחמי בר כוכבה, היו את האימהות של לוחמי בר כוכבה. לכל הלוחמים של החשמונאים היו אימהות. ואנחנו ממשיכות את האימהות של הלוחמים, את הסבתות של הלוחמים, של כל הדורות. וגם לנו יש חלק במעשה התבהלה הזה. ויש לנו את הכוחות, כמו שהיו כוחות לכל הסבתות הקדושות, בכל מלחמות ישראל, להשרות ביטחון, להשרות אמונה, להשרות מסירות נפש. בעזרת השם, שהקדוש ברוך הוא ייתן לנו כוחות לכל זה. אמן, כן יהיה רצון. תודה רבה. אמן, אמן. אמן. יישר כוחך. להתראות בשבוע הבא. להתראות.
להתראות.